פרק כ"ו. ויבואו הזיפים אל שאול הגבעתה לאמור, הלא דוד מסתתר בגבעת האכילה על פני הישימון. ויקום שאול וירד אל מדבר זיף, ואיתו 3,000 איש בחורי ישראל לבקש את דוד במדבר זיף. וייחן שאול בגבעת החכילה אשר על פני הישימון על הדרך, ודוד יושב במדבר, וירכיבה שאול אחריו המדברה. וישלח דוד מרגלים, וידע כי בא שאול אל נכון. ויקום דוד ויבוא אל המקום אשר חנה שם שאול, וירא דוד את המקום אשר שכב שם שאול, ואבנר בן נר שר צבאו, ושאול שוכב במעגל, והעם חונים סביבותיו. ויעם דוד, ויאמר אל אחימלך אחיתי, ואל אבישי בן צרויה אחי יואב לאמור, מי ירד איתי אל שאול אל המחנה? ויאמר אבישי, אני ארד עמך. ויבוא דוד ואבישי אל העם לילה, והנה שאול שוכב ישן במעגל, וחמיתו מעוכה בארץ מרעשותיו, ואבנר והעם שוכבים סביבותיו. ויאמר אבישי אל דוד, סיגר אלוהים היום את אויבך בידיך, ועתה אכנו נא בחנית ובארץ פעם אחת ולא אשנה לו. ויאמר דוד אל אבישי, אל תשחיתהו, כי מי שלח ידו במשיח אדוני וניקה? ויאמר דוד, חי אדוני, כי אם אדוני יגפנו, או יומו יבוא ומת, או במלחמה ירד ונספה. חלילה לי מאדוני, משלוח ידי במשיח אדוני, ועתה קח נא את החנית אשר מרעשותיו, ואת צפחת המים, ונלך לנו. ויקח דוד את החנית, ואת צפחת המים, מרעשותי שאול, וילכו להם, ואין רואה ואין יודע ואין מקיץ, כי כולם ישנים, כי תרדמת אדוני נפלה עליהם. ויעבור דוד העבר, ויעמוד על ראש ההר מרחוק, רב המקום ביניהם. ויקרא דוד אל העם, ואל אבנר בן נר לאמור, הלא תענה אבנר. ויען אבנר ויאמר, מי אתה קראת אל המלך? ויאמר דוד אל אבנר, הלא איש אתה, ומי כמוך בישראל? ולמה לא שמרת אל אדונך המלך, כי בא אחד העם להשחית את המלך אדונך? לא טוב הדבר הזה אשר עשית, חי אדוני, כי בני מוות אתם, אשר לא שמרתם על אדונכם, על משיח אדוני, ועתה ראה, חנית המלך, ואת צפחת המים אשר מרעשותיו. ויקר שאול את כל דוד ויאמר, הקולך זה בני דוד? ויאמר דוד, קולי אדוני המלך. ויאמר, למה זה אדוני רודף אחרי עבדו? כי מה עשיתי ומה בידי רעה? ועתה ישמענה אדוני המלך את דברי עבדו. אם אדוני הסיתך וירח מנחה, ואם בני האדם ארורים הם לפני אדוני, כי גרשוני היום מהסתפח בנחלת אדוני לאמור, לך עבוד אלוהים אחרים. ועתה, אל יפול דמי ארצה
מנגד פני אדוני, כי יצא מלך ישראל לבקש את פרעוש אחד, כאשר ירדוף הקורא בהרים. ויאמר שאול, חטאתי שוב בני דוד, כי לא ארע לך עוד, תחת אשר יוקרה נפשי בעיניך היום הזה, הנה השכלתי ואשגה הרבה מאוד. ויעם דוד ויאמר, הנה חנית המלך, ויעבור אחד מהנערים ויקחיה. ואדוני ישיב לאיש את צדקתו ואת אמונתו, אשר נתנך אדוני היום ביד, ולא אביתי לשלוח ידי במשיח אדוני. והנה כאשר גדלה נפשך היום הזה בעיני, כן תגדל נפשי בעיני אדוני, ויצילני מכל צרה. ויאמר שאול אל דוד, ברוך אתה בני דוד, גם עשו תעשה, וגם יכול תוכל. וילך דוד לדרכו, ושאול שב למקומו.